מציאות ואקטואלית מאוד לימים האלה. אם כן, נפתח עם טבלה, לדעתי החשיבה המשמעותית ביותר. פעם אחת בתורה מופיע חמאס השטן, דרך אגב, הכל בספר אחד, במדבר, מפרק י' עד כ"ט. כל זאת המדהים ביותר מה שמופיע פה, חמאס השטן ללא ספק המלאכי, והסם כמובן, מופיע פה הסם, גם הסם פה, הסמכל שמשתלב עמו, שזה המלאך של המלאק שעושה שמות עיני כל בעולם, לא עושה השגחה, לא עושה אמונה, זה השמאל שגם קשור לזה כמובן. והמפחיד ביותר שהפסוק שמופיע פה בחרב נשינו וטפינו יהיו לבז, כן, זה הם אומרים ישראל, כן, מפחדים מה יקרה בארץ. ונו, מי עשו את זה? החמאס השטן המלאכי, נאצי, יותר גרועים מנאצים, והקליפות המייללת והסם שמופיע פה, פרא, חיות פרא. אבל מה העיקר? מה אלו הסם? ואיראן כמובן, שמופיע גם פה, איראן זאת שמספקת את כל הנשק ואת הכל, מתכננת את הכל לחמאס במטרה, וזה מה שם? אויב באנגלית, אויב ישראל והשם, כן, זה אויבי ישראל והשם. מפחיד, כן, טבלה מאוד מאוד משמעותית ומלמדת לנו את מה שקוראים. החמאס הזה ממש שטן אכזרי, חיות פרא. זה מה שמצאתי לפני הבחירות בתפשין סמרפם, נראה שם אחר כך את זה. בכל זאת, אחד למאות אלפים גם פורסם בהידברות, לפני זה מצאנו שהחמאס ייבחר לרשע. ומה יקרה? מחוס תשקל חרב, מחדרים אמה, גם בחור, גם תולה, יונק עם איש שיבה, לא יאומן. הכל מופיע, מה שקורה. נו, אם היינו מאמינים בתורה, מקיימים את התורה, אולי לניצולים מזה. עוד טבלה מעניינת, שמתאימה למה שראינו פה, מציע חמאס עם הסם. כן, פעם אחת בתורה, חמאס עם הסם מופיע. והמעניין ביותר, אתם רואים, גם מופיע עם הנחש, עם השמאל, עם איראן ועם המייללת. נו, גם משתלב עם מה שראינו פה. נראה עלה עוד צבא, זה כבר עשינו, רק לזכר בזה, שהחמאס זה המגוג, זה האכזרי, זה המלאכי, זה הנאצי, החיות פרא, שבתקווה שישמד, לא חס ושניהו להשמיד. אם כן, גם מעניין כל זה בפרק אחד בספר במדבר, רחוק מאוד מלהיות מקרי. וזה מה שראינו עכשיו. אם כן, טבלאות מדהימות. ולצערנו אקטואליות מאוד ומראות את האמת של התורה. פשוט לחשוב ספר אחד, כמה פרקים החמאס, לראות ולהתבונן טוב. פעם אחת בתורה חמאס השטן, המלאכי, הנאצי, כן, שאיראן מאחריו, אויב ישראל והקדוש ברוך הוא, כן, המלחמה נגד ה... גוג ומגוג זה נגד השם, למה רק שוגויים פרק שני בתהילים על השם ועל משיחו. והנה הסם פה מופיע פה, השמאל ששמל נבח. והפסוק המדהים ביותר, בדיוק מה שקרה,
בחרב נשינו וצפינו יולב אז. זה מה שקרה. והמפחיד, טבלה ישנה על הבחירות שהחמאס נבחר. כן, מצאנו את זה, אפשר לעשות את זה בהתאבות עוד. לפני שזה קרה, לא האמינו שזה יקרה, חשבו שאש"ף, אבל זה מה שקרה. בדיוק בפסוקים נוראים, כן, פסוקים שאספה עליהם רעות, חיסה יחלה בם, חיסה גימת החמאס דרך אגב, כן, חיסה יחלה בם, רמאס, כן, והכל, שלא שומעים התורה, זה בכללות, שעם ישראל, כמובן, הפר את הברית, וכל הפסוקים שם שמופיע, מבחיל, השואה בגרמניה, השואה עכשיו. אם כן, לא, זה התורה הבלופין של הפריאה. כבר רבינו בחיל ב-800 להשתמש בקודים. המושי קורדברו, הבולאפיה, הרוקח, כולם השתמשו בזה, כי זה הדרך החדה דרכים של התורה, מלמד אותנו מה יקרה אם נשמור את התורה וחסרים להפך. אפשר לראות, זה גם מוכר מדעית ידוע, אפשר לראות באתר של דורון ויסטון. עוד הדברים מעניינים, אקטואליים מאוד לימים האלה.